כשאתם הולכים וקונים פילה של דג כפור, אתם בטוחים שתקבלו דג, רק דג, טבעי, גולמי, כמו שמבטיחה הכותרת על האריזה. תשכחו מזה. רוב הדגים הקפואים מגיעים אלינו מסין. אז המצלמה הנסתרת שלנו נסעה לסין. חדרה אל המפעלים שמוכרים דגים ליבואנים ישראלים, עקבה אחרי תהליכי הייצור וחשפה את הקומבינה הסינית-ישראלית. בדיקות מעבדה שעשינו השלימו את התמונה. לא תאהבו את מה שתראו עכשיו. מה הם דוחפים לנו לדגים? כתבתם של משה כץ ומיכל דניאל. הישראלי הממוצע צורך בשנה כ-10 קילוגרם בשר דג. האמריקאי למשל רק 6. כמות הדגים הנמכרת בישראל עולה כל הזמן, ומגיעה היום ליותר מ-70 אלף טון בשנה. רק שליש מהדגים הם מייצור מקומי, בריכות דגים וחקלאות ימית. הרוב, שני שלישים, כ-50 אלף טון, הם דגים קפואים מיובאים מחול. הם אלה שמציפים את רשתות השיווק, והם המוכרים היטב לעקרת הבית הישראלית. נסיכת הנילוס, הסול, הסלמון, המושט, המרלוזה, הזהבון ועוד. הדג הוא לא מוצר זול, לא כשהוא ישראלי טרי ולא כשהוא זר כפור. המחיר הוא עשרות שקלים לקילוגרם אחד, ואת הכסף הזה אנחנו משלמים גם עבור הקרח שעוטף את הדג. תקנות בריאות הציבור קובעות. המשקל הנקי של דג כפור יהיה 80% לפחות מהמשקל הכולל. בקילו דג כפור אנחנו משלמים מחיר של דג גם על 200 גרם של קרח. יופי. כשמפשירים את הדג, מקבלים עוד מים, במחיר של דג. השאלה, עוד כמה מים. בשלב ראשון, אנחנו הולכים אל רשתות השיווק הגדולות, שופרסל ומגבול, וקונים פילה כפור של הדגים הכי אהובים על השולחן הישראלי. סול, אמנון, סלמון ונסיכת הנילוס. הניסוי שלנו הוא ביתי, לא מדעי ולא לפי שום תקן. שקלנו את המוצרים, הוצאנו את הדגים מהאריזה, נתנו להם להפשיר כמה שעות וראינו כמה מים יוצאים מהם. שקלנו, חישבנו ומצאנו שנסיכת הנילוס הזו למשל השילה מים שהיוו 31% ממשקלה. במושט הזה היו 37% מים. בסול המסכן הזה מצאנו 40% מים. מהמומחים למדנו כי הבשר של הבקר והעוף מחזיק מים. בשר הדג לעומתו לא מחזיק מים, אז איך לעזאזל יוצא ממנו שיטפון כזה? החלטנו לפשפש בין קרביו. לניפוח הדג עם מים יש רק סיבה אחת, כסף. כשמוכרים לנו מים במחיר של דג, עושים זהב מחול. המשוואה הפשוטה, מה שיותר מים פלוס מה שפחות דג, שווה יותר רווח. נקודה. הסינים אוהבים דגים. והם הכי אוהבים למכור אותם. סין היא יצרנית הדגים הגדולה בעולם, יותר מ-40 מיליון טון בשנה. רוב הדגים הקפואים המגיעים לישראל הם סינים, וגם המים בתוכם סינים. שם, לפי בקשת היבואנים מישראל, עושים את הקומבינה. כדי לחשוף אותה, צריך לנסוע לסין. אז נסענו. יעד שלה הן ערי החוף, דליאן, ינטאי וצ'ינגדאו. שם נמצאים המפעלים השולטים בשוק העולמי. מיכל נוחתת בסין, מתודרכת, קיאה בחומר ומוכנה לכל שאלה. תפקידה לחשוף את הסוד הגדול של תעשיית הדגים העולמית. איך הופכים דג פשוט לדג זהב, עם מים וכימיקלים. מיכל כבר יודעת מה זה ה-STPP שמחכב בכל המיילים מסין. עוד רגע גם אתם תדעו. הפגישה הראשונה נערכת עם טריידרית ידועה המייצגת מפעלי דגים מהגדולים בסין. I want one container of salt with STPP. Yes. And one without. For yellow pin salt. Yes. Yes. And Alaska pollock with STPP. Yeah. הטריידרית המנוסה משתדלת מאוד לשכנע אותנו לעבוד רק עם המפעלים שלה. ולא עם המתחרים שגם איתם היינו בקשר. You work with the Yantai and Dalian, right? Mainly I work in Yantai. Okay. Because, some factories of Dalian I'm not satisfied with their quality. The chemicals, they cheat. What do you mean? They cheat.
we treated the plants. How? Sometimes they add too much, too many chemicals. Oh, okay. Yes. So now I think the factory, the Yantai, is better. If you would like, we could visit the factory tomorrow. Visit how it works. I need to see the chemical treatment. Is this possible? If the products be processed tomorrow with STPP, you could see how they add the chemical. מאות עובדים, טונות של דגים, סרט נע סיני שמתקתק בסדר מופתי ובדיוק מקסימלי. הנה שוב בודקים אותנו לפני המעבר לעמדה של הוצאת הטפילים. כאן על שולחנות אור מיוחדים הדגים הופכים לשקופים והטפילים נשלפים החוצה באמצעות פינצטה. עשרות תולעי אניסקיס נשלפות מכל חתיכת פילה. התולעים האלה, גם כשהן מתות, אסורות למאכל אדם. עכשיו מוציאים אותנו מאולם הייצור לחדר צדדי, כדי שסוף סוף נראה את מה שבגללו נסענו עד סין. החומר הכימי שמוסיפים לדגים כדי שבשרם יחזיק את תוספת המים. לבקשתנו מביאים את השק שבתוכו האוצר הגדול. ה-STPP, סודיום טריפולי פוספט. ה-STPP היא תרכובת אורגנית מוצקה המשמשת בייצור של תכשירי ניקוי והלבנה, כמו משחות שיניים, אבקות כביסה, טבליות למדיח הכלים ותכשירים לניקוי האסלה. בשנים האחרונות החלו תעשיות המזון להשתמש ב-STPP כחומר משמר ומייצב. התכונה הבולטת ביותר של האבקה הזו היא ספיחת מים ושמירתם כלואים בתוך המוצר. קושרים את המים לתוך הדג, כדי שבהפשרה של הדג, שלא כל המים האלה יזרמו החוצה ויגלו שמדג כזה גדול, אחרי שהוא נכנס למחוות, נהיה איזה דגיגון קטן, פתאום נהיה סרדין מהדג הגדול. כדי שאפשר יהיה להחדיר מקסימום מים לבשר, עוברת כל חתיכת פילה עינוי סיני. העובדים האלה חובטים בדגים עם פטישים ממוסמרים. כל פילה מחורר בעשרות נקבים, ודרכם יחדרו המים. אחרי החבטות מגיע תורה של המכבסה. ממש כמו במכונת כביסה, הדגים המחוררים שוכבים בתוך מחלים על גבי מכונה המשקשקת ומנענעת אותם, כדי שהמים רבויי הכימיקלים יחדרו היטב לבשר. ממש כמו במכונת כביסה עולה קצף לבן מתוך המחלים ונשפך גם על הרצפה. הדגים המחוררים והמחובסים סופחים באמצעות הפוספטים המון מים, משקלם עכשיו כבד בהרבה במשקלם המקורי. הדגים המחובסים האלה עוברים צ'יק צ'ק הקפאה מהירה, מקבלים ציפוי קרח, מוכנסים לאריזות וימחרו כדגים גולמיים, טבעיים ומשובחים. החלטנו לבדוק במעבדה את הדגים של כל היבואנים הגדולים בארץ, דגים שנמכרים בכל רשתות השיווק והמרכולים. ביקשנו לדעת רק דבר אחד, כמה מים דחפו לנו לדג כדי לנפח את משקלו על חשבוננו. קנינו את הדגים, הכנסנו אותם לצידניות עמוסות קרח ושלחנו אותם אל מעבדת בקטוכם בנס ציונה. בין כל נסיכות הנילוס, הזהבונים, האמנונים והסולים לא נמצא אפילו דג אחד טבעי לגמרי. את כל הדגים ניפחו במים. בבדיקה נוטרלו הקרח והמים הטבעיים של בשר הדג. הנה התוצאות. באמנון המושט של דלי דג נמצאו 9.4% מים. נסיכת הנילוס של גולד דג יותר רטובה, 16.7% מים. האמנון של שילו גם הוא שתה הרבה מים, 24.5%. הסול של דלי דג מפוצץ במים, 41.3%, ונמצאו בו נטרן בכמות של פי שלושה מהערך הטבעי של הדג, וגם חומצה ציטרית, מה שמעיד על הוספת מלחים וסוכרים.